שואלים במסכת ראש השנה, מה הטעם של ט"ו בשבט בחורף? שבאמת חוץ מהשקד לא רואים שום עץ, לא פריחה, ובוודאי ובוודאי לא פרי. אבל הרעיון הוא התהליך. אנחנו חוגגים את האמונה ואת התקווה שכבר בחורף, כשרוב הגשמים מאחורינו, עולה השרף בגזע. זה הרעיון של ט"ו בשבט, זה החגיגה שלנו כבני אדם. אנחנו את התהליך הזה חוגגים כאילו כבר הפרי בידינו. וככה החג הזה נחוג.